חשוון, קוראים אותו מר חשוון. למה מר חשוון? מר זה ראשי תיבות מתה רחל. רחל אמנו עליה שלום, זה הילולה של השבוע הבא. אז לכן נהגו להגיד מר חשוון. גם הבן של הבנימין נפטר אותו הזמן. אז אנחנו אומרים מר חשוון. ואנחנו צריכים לדעת שהערב הזה, במנחה זה היה הפעם האחרונה שאמרנו ברכנו, עד התאריך הבא, ברכנו. עכשיו אנחנו מהלילה הזה, מהערבית, אומרים ברך עלינו. אז אתם יודעים שכתוב בהלכה לגבי ברך עלינו, הרי היה צריך לומר, אנחנו אמרנו משיב ארוך ומוריד הגשם. מתי אמרנו? בסוכות אמרנו כל הזמן. התחלנו שמה, אז למה לא אמרנו ברך עלינו? אני מאז אני התחלתי להגיד מיד, אני אומר ברך עלינו. כדי לתת לאנשים. לא. אז התפלאתי כשהוא עכשיו אמר בזה, אז התפלאתי. אתה לא שומע בחזרה, זה ברכנו. התפלאתי לשבת לאנשים לעזור בגלל שלא התפלא. כן. אני רוצה לשתות. זו מן הראוי, היה צריך להתחיל כבר לבקש ממוצא יום טוב של הסוכות. אבל מה? מאחר שהיו עולים מבבל, והיה צריך להם זמן, שהות לחזור, אז לקח שבועיים. אפילו שבאמת במפה זה לוקח יותר משבועיים. הרי תעלו לכם שמי שבא מבבל, מארץ ישראל. כן, אז זה כתוב, לא יודע, ראיתי באיזה מקום שגם עד שהגיע חונני הפרת, שם המשנה. כן, היום באים מכל הארצות עד זה, אז לקח להם שבועיים לחזור. זה לוקח בערך עד כמה שיצא לי 480 קילומטר כמעט. זה היה לוקח להם לחזור שבועיים, כי תראו לכם, הם היו אומרים, ברך עלינו, איך היו חוזרים, הגמלים, גשם. לכן, אמרו, ייתנו להם שבועיים, ואז הגידו בזין בחשוון, הגידו ברך עלינו. זה היום, לא ביום? היום, ערבית. בכל זאת ירד גשם בשבועיים האלה. לא, אני לא זה לא גשם של ברכה. לא, היה, אתה יודע, טפטופים, היה ככה. תראה, הם היו אומרים ברך עלינו. הנה, היום ירד, ראית, היה שפע. למה? אולי מישהו כבר אמר ברך עלינו, בטח אלה שהתפללו לו כבר לפני עכשיו אמרתי, רציתי להגיד לך שאתה טועה. לא, זה מה יוצא לבוא. אז אני לא יודע, עכשיו אני הלכתי אחריך כאילו. ומה אתה ברך עלינו, אתה לא צריך לחזור בכלל. כן. יש לנו שאלה מאוד מעניינת. ישראלי שיצא לביקור בחוץ לארץ לפני זין חשוון. בוא נאמר, אתמול הוא יצא למיימי. יצא לחו"ל. אז מה? ימשיך לומר ברכנו. ימשיך. שלא כמנהג ארץ ישראל. שמה ימשיך, יגיד ברכנו, רגיל. אבל אם יצא היום, דוגמה, היום יצא לחו"ל, אז צריך לומר ברך עלינו שלא כמנהג חו"ל. אבל מה, אם עכשיו יעלה שליח ציבור, יגיד ברך עלינו? הרי בחוץ לארץ אומרים 60 יום אחרי התקופה, הם עוד חודש וחצי רק אומרים. למה? שמה הגשמים שם מרובים, לא צריך שם עניין הגשם. אז יקבו אותם. אבל עכשיו אם יעלה שליח ציבור ישראלי, זה בחוץ לארץ, צריך להגיד ברכנו. עכשיו עוד תייר שבא מחוץ לארץ, הוא בא לבקר בארץ ישראל, קודם 60 יום, יאמר ברך עלינו כמנהג ארץ ישראל. כשחוזר לחו"ל, יעשה כמנהגם. זה הלכה אחת. הלכה שנייה, עכשיו תכלס אצלנו, אנחנו רגילים לומר ברכנו, ואדם שהוא לא יודע אם אמר ברכנו, ברך עלינו, בדרך כלל הולכים כמנהג הראש שלו מה אומר? ברכנו. אז אם הוא אמר ברכנו, כן, בסוף העמידה אומר, אמרתי, לא אמרתי, אנחנו יודעים, ברור שהוא אמר ברכנו, כי רגילות שלו מה לומר? ברכנו. אז הדין שלו צריך לחזור. אלא מה? יש לנו אבל כמה נקודות בעניין הזה, יש לנו כמה נקודות. תלוי מתי הוא נזכר, אולי הוא נזכר באמצע העמידה, אז תלוי. אם הוא כבר חתם, ברוך אתה השם, ואיך השני,
אז אם הוא יכול להגיד למדני חוקיך מיד, יגיד למדני חוקיך ויחזור לתחילת הברכה. אם הוא כבר חתם, ברוך אתה השם, מברך השם, חתם כבר, כל עוד שלא התחיל תקע בשופר, אז יגיד שם, יגיד את המשפט שבאמצע ברכה, ראינו שם כתוב ותן, טל ומטה לבחר כל פני האדמה בלבד, ואז יכול להמשיך תקע בשופר. אם הוא כבר התחיל תקע בשופר, השיב השופטנו למיני ועל הצדיקים, ימשיך, ימשיך עד שמע קולנו, ולפני שיאמר את הסיומת כי אתה שומע תפילת כל פה, יגיד ותן טל ומטה לבחר כל פני האדמה וזהו. אם אדם כבר חתם שומע תפילה, אז כבר אומר לך, לפני ברכת רצה גם יש לו עדיין הזדמנות להגיד ותן טל ומטה לבחר כל פני האדמה. אם הוא כבר אמר את זה, הוא ריחף עדיין, או שנזכר בהמשך העמידה, אפילו שעדיין לא פסל לאחוריו, אמר כבר יהיו לרצון, אף שעדיין לא פסל לאחוריו, חוזר לראש התפילה. זה הלכה. זה הלכה של הברך עלינו. יש לנו עוד נקודה שלישית שאני רוצה להגיד. היום בערב ברכת הלבנה, אבל מתי? מ-9. כתוב בו לאור שנה, צריך להגיד רק מ-9 בערב יגיד. כי עדיין לא נשלמו 7 ימים של ברכת הלבנה, אז אנחנו אומרים שיתחיל מ-9 ואילך. העובדיה יוסף, זה חצי דקדוש לברכה לחיי העולם הבא, היה תמיד אומר בחורף, תעשו כמה שיותר ברכת הלבנה מהר. למה? בגלל שיש חורף, יש עננים, אז תמיד שיש מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. יש לך עכשיו, תעשה מהר. ברכת הלבנה. יש אנשי חוץ לארץ שהם לא רואים את הלבנה, תושבי לונדון וכאלה, היו צדיקים גדולים, היו הולכים במטוס, מרחק של איזה כמעט 50-60 קילומטר, רק בשביל לעשות ברכת הלבנה. כי בעיר שלהם כנראה לא היו רואים טוב, היו צריכים לקחת פשוט מטוס, היו הולכים בשביל להגיד ברכת הלבנה. ברכת הלבנה זה דבר מאוד מאוד חשוב, שאומרים אותם פעם בחודש. כתוב, זה גם סגולה, יש אומרים, לבנה, זה ראשי תיבות, לבנה, ראשי תיבות, בתולה ניסית ליום הרביעי. יש בזה סגולה גם לזיווג. גם כתוב שמי שרוצה להתחתן, התאריך הכי טוב זה עד ט"ז בחודש. למה כותב הבן איש חי שזה ימי הלבנה? כמו שהלבנה מתחדשת והולכת, כך ימי הזיווג הולכים ומתחדשים. זה נקודה שלישית. עוד נקודה, מחר אתם יודעים שאנחנו כבר נכנסנו לשעון של החורף, אז הדלקת נרות צריכה להיות מוקדם. צריך להזדרז. 4:28. 4:15 אפילו, צריך להדליק נרות. צריך כמה שיותר להדליק נרות, כמה שיותר מוקדם. יש כאלה מאחרים, ובשנייה האחרונה נכנסים ככה, רגל במקלחת, רגל בבית הכנסת כבר, ובקושי סידרו את העניינים. צריך מהר להזדרז, שלא ייכנס שבת. צריך לעקוב שהבעל ייטיב את הנרות, יכין את הנרות, ותמיד יגיד לאשתו אפילו ב-4:10. אתה אומר לאישה ב-4, אז היא מדליקה ב-4:15. נכון או לא? אז לכן יגיד 4:10 להדליק נרות, שלא זה, ככה זה אם נכנס שקיעה וזה, זה כבר בעיה. לכן צריכה אישה, וגם צריך להגיד לאישה שתתפלל חזק בהדלקת הנרות לבנים. יש פה סיפור נפלא מאוד, שאני מספר את זה בכל מקום, שזה מאוד מחזק, שהגאון חזון איש כותב באגרות שלו, שהתפילה היא מטה עוז ביד כל האדם, ואין תפילה שם ריקה. אנשים מתפללים וחושבים שהתפילה לא רגילה להם. הם לא יודעים שכל תפילה זה שובר עוד מחסום ועוד מחסום. אז הוא מספר סיפור שבירושלים חי תלמיד חכם אחד שחזר בתשובה לפני שנים רבות. והמקורבים שלו, של האיש הזה מספרים, שהוא כל מה שהיה עושה היה מצליח בכל תחום, בכל העניין. כל מפעל שהוא עושה הוא מצליח. כל שיעור שהוא מקים נמשכים אחריו. האיש הזה, איך קוראים אותו? הרב ברוך איימן, אשכנזי.
והוא סיפר, שאלו אותו איך אתה מצליח, איך ייתכן שאתה מצליח. אז מה הוא אמר? הוא סיפר סיפור. הוא אמר שבזמנה שהיה שר בממשלתו של בן גוריון, היה שר אחד קוראים אותו זלמן ארן. אולי אתם זוכרים אותו. כן, ממפא"י. והוא, השר הזה, זלמן ארן, הוא היה מהמקורבים והמעריצים של ראש הממשלה. הוא עצמו היה שומר מצוות. אבל אשתו של זלמן הייתה שומרת את הסממנים של היהדות. הדליקה נרות שבת, עשה את כל צריך לעשות מה שנקרא, הדברים האלה הפשוטים שנקרא מסורת אבות. גם היא ידעה שיש כוח לתפילה, אז היא הייתה מתפללת בהדלקת נרות שהילדים שלה יצאו כמו בן גוריון. למה? כי בעלה היה מקורב לבן גוריון, והוא היה תמיד מספר לה שבן גוריון הוא חכם ופיקח ולמדן וזה. אז היא, בהדלקת נרות, מה הייתה עושה? מתפללת שיהיו לה בנים כמו בן גוריון. טוב? ואז בן גוריון, אתם יודעים, היו ימים שהוא רצה להיפגש עם החזון איש. פגישה מפורסמת שהייתה, בבני ברק. קודם שהחלה הפגישה, הוריד החזון איש את המשקפיים שלו. הגמרא אומרת שאסור להסתכל בפני אדם רשע. כי זה דמות דיוקנו של אדם רשע, זה משפיע. אז הוא, כי בן גוריון היה העביר דתם של הרבה מבני ישראל, אבל מה? הוא אמר, בסדר, שיבוא אליי, לא נעט הדלת בפניו, אמר יבוא, אבל הוריד את המשקפיים. לאחר הפגישה שחזר בן גוריון, ללשכתו סיפר לזלמן ארן, זה שדיברנו עליו, הוא סיפר לו, אמר לו, תשמע, אני הייתי אצל החזון איש עכשיו בפגישה, תשמע, החזון איש זה משהו לא יאומן כי יסופר. החוכמה שלו, הפיקחות שלו, מעל ומעבר, דמות של מלאך ראיתי היום. ארן, זלמן הזה ארן, הלך סיפר למי? לאשתו. אמר לו, תשמעי, היום ראש הממשלה היה אצל החזון איש, וממש התפעל ממנו, והאישה הזינה לדברים, ומה עשתה בדקת הנרות? מהיום ואילך התפללה שיהיו בנים כמו של החזון איש. אם הוא נערץ על ידי ראש הממשלה, על ידי בעלי, כל זה מי מספר? הרב ברוך איימן. הוא אומר, אני נכדו של זלמן ארן. התפילות של הסבתא בסוף תפסו ותפסו והועילו וחיזקו, ובסוף אני יצאתי. ואתם, כל הגדולות שאתם רואים ממני, זה פעל. והגעתי למה שהגעתי. בא להגיד לך שהדלקת הנרות בזמן, ולא רק הזמן, גם התפילה, זה תפס חזק מאוד מאוד. שהאישה שהיא בוכה, מקירות ליבה, הרי אנחנו הגברים מתפללים, משלמים שיחות מוסר ועולים, האישה, אין לה את כל זה. אז עד שהיא כבר מתפללת, עד שהיא כבר מעומקא דליבה, זה כבר הכי חזק. שאלו גם את הרב עובדיה יוסף, איך שיצאו לך בנים כאלה? הרב יעקב יוסף, זכר צדיק ושלום גאון עולם, הרב אברהם יוסף, רבה של חולון, אשתו, הרבנית מרגלית יוסף, אשתו של הרב עובדיה, אמרה, הרב עובדיה היה לומד תורה, אני הייתי בין הערביות במצרים, הייתי מתהלכת, היה גר במצרים, הייתי הולכת לבד לבית הלידה, כי רבי אברהם יוסף, רבה של העיר חולון, נולד במצרים. הייתה הולכת לבד, כי רצתה לא להפריע לרב עובדיה שישב ללמוד תורה. איפה היא הייתה? איפה היא גדלה? הייתה גדלה במצרים תקופה של כמה שנתיים, 3 שמה, תוך כדי נולד הבן. אבל מה? היא התפללה חזק ביותר על הבנים, בהדלקת הנרות. גם הרב עובדיה יוסף אמר שהוא בכה, היה בוכה בדמעות של איש, שיצאו לו בנים כאלה תלמידי חכמים, עצומים וגדולים. זה העניין של הדלקת הנרות,
לכן אנחנו יודעים שמן הדין מספיק להדליק נר אחד לכבוד שבת. נפקא מינה אם אחד שאין לו שתי נרות, אז יכול להדליק נר אחד. למה? למה אנחנו מדליקים שתיים? אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור, זה על פי הקבלה. אנחנו מדליקים שתיים, מעיקר הדין, אנחנו מדליקים נר אחד. לכן מצווה גם להיעדר שיהיה נר יפה. טוב, זה דברים שידועים, שאני לא צריך לספר עליהם, אבל אני באתי בשביל פרשת השבוע. זה נקודה שאנחנו עכשיו בראשית נוח, אנחנו אחרי דור אנוש, הנפילים, דור המבול, דור הפלגה. אנחנו עכשיו, גמרא בעבודה זרה בדף ט' אומרת ש6,000 שנה עבה העולם. העולם צריך להתקיים 6,000 שנה. אחרי 6,000 שנה, קדוש ברוך הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. זה עוד 230 שנה. אנחנו כבר בסיום אלף השישי. אם המשיח לא מגיע עד סוף אלף השישי, קדוש ברוך הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. הגמרא אומרת בעבודה זרה בדף ט' עמוד א', 2000 שנה תוהו ובוהו. עוד 2000 שנה זה ימי תורה. ועוד 2000 שנה מה זה? חבלי משיח. אז אנחנו נמצאים בחבלי משיח. לענייננו, פרשת לך לך, אנחנו יודעים שאברהם אבינו, כתוב בסוף פרשת נוח, מה כתוב? אתם מה כתוב? וימות תרח בחרן. אומרים קדיש. זה מישהו אמר וורט. אמר וימות תרח בחרן, אומרים עליו קדיש. בסוף הפרשה אומרים קדיש. וימות תרח בחרן, אחרי זה פרשת לך לך. מפה מתחיל עולם של תורה. אבות העולם, אברהם אבינו, יצחק. אנחנו יודעים שאחרי שהיה דור המבול ודור הפלגה, דור היקום, זה קדוש ברוך הוא אמר זהו עד פה. ואז מפה התחיל דור של אברהם אבינו, של אבות הקדושים. עד כדי כך שאצל אברהם אבינו, מה אנחנו רואים? 10 ניסיונות נשא אברהם אבינו. שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, ואעשך לגוי גדול. אז אנחנו רואים שאברהם אבינו לא הסתפק במה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, כי נתנסה אברהם אבינו ב10 ניסיונות. והמדרש אומר הניסיונות שאברהם התנסה, היה לו קשה מאוד. בכל הניסיונות שהוא התנסה, היה לו קשה מאוד להחזיק בהם מבחינה פיזית. גם מבחינת שהוא לא יכל לעמוד בזה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, יהיה לך זרע. ובסוף מה היה? היה עקדה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, גרש את בן הענה הזאתי, ובסוף מה היה? לא הלך. למה? כי היה חייב להוציא אותו את הבן הזה, היה חייב להוציא אותו מהבית. ולכן, מה היה בסוף? אברהם אבינו, בכל כוחו, בכל מאודו, יצא. והתורה אומרת אחרי דור המבול, הרי הקדוש ברוך הוא השמיד את הכל. הרי נוח, שהוא הכניס לתיבה, כמה הכניס לתיבה? 7. רבי יונתן אביסית, שאלו אותו פעם, הכומר שאל אותו, למה אצלכם היהודים, שיש איזה כנס, כל מיני מקומות, נכנסים ככה במסות, נדחפים, נכנסים, כאילו לא ראו עולם. תהיו כמונו, נכנסים לאט לאט, יפי הנפש, עדינים. למה אתם ככה נדחפים, נכנסים? אמר לו, מה זאת אומרת? זה כתוב בתורה. מה כתוב בתורה? שנוח הכניס לתיבה כמה? 7 מן הבהמה הטהורה, 7. אז איך אפשר להיכנס? צריך שיהיה בלחץ, 7. אז אנחנו נכנסים 7, אבל אתם הגויים, מה הוא הכניס? 2. טמאים, מה הוא הכניס 2. אבל מה קרה בסוף? כתוב שנוח הכניס את הכל, ובתיבת נוח הזה היה אחרית הימים. תיבת נוח כתוב שם, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. הרי לא ייתכן שהנמר יהיה ליד הגדי והנמר לא יאכל אותו. או זה ליד הכבש, זה באחרית הימים. אבל מה שהיה, כך היה בפנים.
ככה היה בתיבת נוח. עד כדי כך שנוח לא רצה לצאת מן התיבה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא מן התיבה. אתה, אשתך, נשאר בניך איתך וכו'. אז מה קרה? נוח אמר, פה אני רוצה להיות בפנים. יש דור אחרית הימים, אני רוצה להישאר פה. אמר לו, שפו לא. הרי היה כתוב, ותמלא הארץ חמס. מה זה חמס? חטא, תשימו לב שיש פה חטא, מם וסמך. האות חטא, מה זה? חטא זה חטא, חטאים. האות האחרונה, מה זה? סמך. מה זה סמך? סמך זה לא עלינו הסמך מם. המלאך התמה. מה באמצע יש? מם. מה זה מם? מם זה מבול. קדוש ברוך הוא הביא מבול בשביל שני הדברים האלה. חטאים והסמך מם, שזה היה צריך להביא מבול לעולם. כמה זמן היה מבול על העולם? 150. כן, אבל כל הזמן הזה היה שנה שלמה. נוח היה בתוך התיבה שנה שלמה. למה? כי משפט רשעים בגיהנום, שנה שלמה, אומר רש"י, שנידונו ברותחין, כי קלקלו ברותחין, נידונו ברותחין. אז לכן אומר המדרש, שנוח לא רצה לצאת מן התיבה, יש שם אחרית הימים באופן כזה מביא, עד כדי כך כתוב צא, כמה זה צא בגימטריה? 91. אמן, כמה זה בגימטריה? 91. הוויה, עדנות, 91. בתוך התיבה, היה ממש בתוך התיבה, היה קודש בריחו שכינתה. עד כדי כך כתוב שמה, שאפילו בתיבה עצמה, נוח היה לומד תורה, לומד תורה. אבל מה? הציפור הטהורה זה היונה, שהייתה מביאה לו את הטרף, וכתוב שהייתה לו מרגלית בתוך התיבה. אז כתוב, וימח את כל היקום אשר מעל פני האדמה. הקדוש ברוך הוא, מה עשה? מחה את כל היקום. אז שאלה מתבקשת, מה השאלה? למה צריך את כל היקום? תהרוג את האנשים וזהו. צריך גם את הסלעים, את העצים, את האבנים, את כל מה שיש על הדרך? לא. הוא אומר לו, ותמלא הארץ חמס. הכל נהיה טומאה אחת גדולה. הכל נהיה טמא. כשיש טומאה, זה גורם להכל. כמו שראינו אותי, סידנה בבא סאלי. היה אחד בא אליו, אמר לו, הרב, אין ילדים, אין זה, אין פרנסה. אמר לו, יש טומאה בבית. אמר לו, אין מה, איזה טומאה? אמר לו, תחפש, תמצא. חיפש, סוף מצא, תחת המזרון, חוברות מאות. חוברות לא עלינו, אחרי זה הוציא אותם, ברוך השם נפתחה לו הישועה. למה? שיש טומאה בבית, זה מקרין לכל הבית. כמו ראינו אצל קורח ועדתו. מה אצל קורח ועדתו? קורח כתוב שמה, אפילו המחט שהייתה שאולה ליוסי בסוף פתח תקווה, גם שמה זה נשאב לתוך האדמה. שכתוב פסוק, ואת כל רכושם, ותבלע אותם, את בתיהם, ואת כל הרכוש. למה? כל הרכוש, הכל, קורח ועדתו, הכל ביחד. שואל רש"י, למה יונקי אדם צריכים לאבד מעל האדמה? הגדולים חטאו. אז אם הגדולים חטאו, מי צריכים להשמיד? את הגדולים, לא את הקטנים. איך אומר הפסוק? אבות יאכלו בוסר ושני בנים תיקנה? צריך שרק האבות. אומר לך לא. כיוון שהם חטאו, כל העולם חטא. גם הקטנים נכנסו. לא משנה שאחרי זה כתוב שאחרי זה הם עלו. הרי כתוב מזמור לאסף ובני קורח מזמור, כתוב שהם חזרו בתשובה ועלו. הבא להגיד לך, כשיש טומאה ותמלא הארץ חמס, הכל נהיה טמא מסביב, הכל נלכד בשחיתותם, הכל נהיה טמא. לכן צריך וימח את כל היקום. כשהוא רצה את הכל. אותו דבר פה. בראשית נוח. הקדוש ברוך הוא פה סגר את העניינים, נגמר. נוח האמת עדיין היה חי. אברהם אבינו עדיין ראה את נוח. מה? הוא סיפר לו, כן? הם היו 52 שנה חברו אותם. הוא סיפר לו על הכל.
סיפר לו על המבול ועל התיבה ועל כל מה שהיה. אחרי זה כבר נוח נפטר, אבל אברהם אבינו ראה את נוח. זה היה סדר הדורות, שאברהם אבינו ונוח וכו' וכו', אבל מאברהם אבינו מתחיל העולם להתקיים. כי אברהם אבינו מגיל 3 הכיר את בוראו. הוא התחיל אברהם העברי. למה זה נקרא אברהם העברי? שכל אחד מעבר לזה והוא מעבר לשני. הוא מה שנקרא היה נגד הזרם. אברהם העברי מגיל 3 הכיר את בוראו, עד כדי כך שבר את הצלמים של אבא שלו תרח. עד כדי כך. אפילו שאבא שלו היה דוק בעבודה זרה, אפילו החיבה, הוא ושבר, לא פחות ולא יותר. ואמר השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. חזק וברוך. יש מניין? לא, זה תודה רבה. אמרתי דבר כמותו והרוויח לחוקה וישמח חוקנה וקרב בשישה. יכול וביום יכול ובן לכל בית ישראל. והחלל ובן קריב ביבוא אמן. משתמח, מתפעם, מתרומם, מתנשא, מתעטר, מתעלה, מתעלה, מלך ושעה